טוב. כן, הוא חי. פגשתי אותו לא לפני הרבה זמן. הסתכן. לדעתי הוא עבר 80. הוא עבר 80. אנחנו התחלנו ללמוד את הגמרא בדף 9. ואמר רבה בר מחסיה, אמר רב חמה בבוריה, אמר רב הנותן מתנה לחברו, צריך להודיעו, שנאמר, לדעת כי אני השם מקדישכם. תניא נמי אחי, לדעת כי אני השם מקדישכן, אמר לי הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה, ואני מבקש ליתנה לישראל, לך והודיע. אז הרב התחיל להסביר לנו למה זה קשור גם לפורים, אגב. למה האדם שנותן מתנה צריך להודיע לחבר שלו שהוא נתן לו מתנה. והדבר שהתחלנו ללמוד אותו זה שבעצם העניין הוא לאפשר הכרת טובה והכרת תודה. אם אתה תיתן מתנה ומי שמקבל את המתנה אינו יודע ממי הוא מקבל את המתנה, אז אתה מונע ממנו להכיר טובה. וזה כל כך חשוב, למרות שהמקבל, זה ההערה החשובה, למרות שהנותן, הוא לא מצפה שדווקא המקבל יגיד לו טובה, יגיד לו תודה ויכיר לו טובה. גם אם הוא לא מצפה, הוא בכל זאת צריך לאפשר למקבל להכיר טובה ולהכיר תודה. זה לא נכון לגבי צדקה. וזה לא נכון לגבי צדקה. אז לכן יש לנו שתי מצוות נפרדות בפורים. בפורים יש לנו מצווה אחת, היא מתנות לאביונים. מתנות לאביונים זה כדיני צדקה, צדקה מיוחדת לפורים דווקא. זה לא חייב שהאביון שמקבל את המתנות, את המעות לאביונים, לא חייב שהוא ידע ממי הוא קיבל. לא חייב. ולכן הרבה אנשים עושים את זה דרך אנשים אחרים. אבל משלוח מנות זה משהו אחר. כי דין משלוח מנות, זה לא, אתה לא בא לעשות צדקה עם החבר. להרבות אהבה. אתה רוצה להרבות אהבה ואחווה וקרבה, שכל העניין של ישראל אז, במצב שבו הם היו, זה היה המפוזר ומפורד, ועל ידי משלוח מנות אנחנו באים לתקן את זה, ולהגיד לא נכון, אנחנו לא עם מפוזר ומפורד. ולכן, כדי לאפשר את הקרבה, ברור שצריך להודיע מי שולח את המשלוח מנות, כדי שהמקבל ידע, הוא אוהב אותי, הוא חשב עליי, הוא שלח לי משלוח מנות. אז זה דין מיוחד. זה מה שהרב אומר, אנחנו בדף עשר למטה. אנחנו בדף עשר למטה. בצד ימין, נכון? נכון. על כן, אנחנו מתחילים את הפסקה הזאת עכשיו, על כן, הנותן מתנה לחברו, שכפי הנימוס האנושי, בהיוודה למקבל, שהמקבל ידע שחברו נתן לו מתנה, ימלא לבבו של המקבל רגשי הכרת הטובה. זה טבעי שכשאדם מקבל מתנה, וואו, אני רוצה להודות, אני רוצה להכיר טובה. לימדונו חז"ל
שלא ימנע הטוב הזה להיות יוצא מן הכוח אל הפועל, אם שהנותן איננו חפץ לא בהכרה טובה ולא בתשלומי תודה. שימו לב, יש פה דבר מאוד מיוחד. מה שהרב מלמד אותנו פה זה מאוד מיוחד. אני רוצה להסביר לכם למה זה מאוד מיוחד. בסדר? פה הרב הופך את המצב. המצב הרגיל הוא שאדם שעושה מתנה מחכה כל הזמן שהוא יגיד לו תודה וטובה. ואם לא... ואם לא, הוא אומר, בשביל לא נתתי מתנה. הבנתם? זאת אומרת, בדרך כלל, כשמישהו נותן מתנה, המבט הוא כלפי הנותן, שמחכה לראות אם המקבל יגיד לו טובה, יגיד לו תודה, יכיר לו טובה. הרב אומר, אבל פה אנחנו במצב מיוחד. מה? הוא לא דווקא צריך את זה. הוא נתן מתנה כי הלב שלו הוא לב טוב. אז הוא נתן מתנה לחברו. יותר מזה, פורים, למה עשית משלוח מנות? כי אני חייב. ככה כתוב, שאני צריך לקיים כמה מצוות בפורים, אני חייב לתת משלוח מנות. נקודה. הרב פה אומר שהמבט צריך להיות שמכיוון שכל כל העניין של נתינת מתנה, כל העניין של נתינת מתנה בעצם זה לעורר מה? רגש שנמצא באדם בנפשו. הרגש הזה צריך לפתח אותו, צריך להוציא אותו מן הכוח אל הפועל. תראו מה המבט פה. המבט אומר ככה, שבעצם באדם יש דבר טוב, שבעצם באדם יש דבר כזה שאדם רוצה להכיר טובה, שהוא רוצה להגיד תודה. עכשיו, חשוב מאוד שנבין שהעניין הזה הוא לא רק ברמה הבין-אישית, האנושית. מה הכוונה? בין אדם לחברו. כל נברא צריך להתמלא הכרה טובה כלפי הבורא, שהבורא בכלל ברא אותו. הרגש הזה קיים בנברא, כי הנברא בעומק הווייתו יודע שקיומו הוא ממי שברא אותו. אבל הרבה פעמים הדבר הזה נשאר בפנים. כשאתה נותן מתנה ואתה מודיע, אתה בעצם מאפשר לרגש הטבעי הזה, שנמצא בעומק נפשו של האדם להופיע, להתגלות. ועכשיו נבין שלאט לאט הרגש הזה יכול להתפשט, יכול להתרחב, עד שבסוף האדם יגיד, אני אומר תודה לחבר שנתן לי מתנה של 10 שקל, כמה אני צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לי את החיים. הבנתם? לכן הרב אומר, זה מאוד חשוב לאפשר לרגש הזה להופיע. מאוד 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 חשוב. כי הרגש הזה הוא יסוד המוסר של האדם בעולם. שימה, יכיר טובה למי שברא אותו, יכיר טובה להורים שלו. לאט לאט, המחשבה צריכה להתברר. היא צריכה להתגלות. אבל היסוד המוסרי שעתיד להיות נוטל חלק גדול ב-
בהטבת המציאות, ראוי לטפחו. אומר הרב, היסוד המוסרי הזה של הכרת הטובה, זה דבר שצריך לטפח אותו, צריך לעבוד עליו. אנחנו הרבה מאוד סובלים מזה, שאין הכרת טובה ואין הכרת תודה ואין אמירת תודה. אנחנו מאוד מאוד סובלים מזה. תדעו לכם, חלק מהתופעות השליליות שאנחנו היום רואים, בסדר? זה קשור בדיוק לדבר הזה. שהאדם מרגיש שהוא לא חייב כלום לאף אחד. זה חמור מאוד. כי האדם מתבלבל מתוך זה. אם אדם היה אומר, לפני שיש לי מה להגיד, אני קודם כל צריך להכיר טובה, הוא היה מתנהג בצורה אחרת לגמרי. אגב, זה גם עניין חינוכי ממדרגה ראשונה. עניין חינוכי ממדרגה ראשונה. בצרפתית, יש ביטוי מיוחד לגיל ההתבגרות. אינגרה? לא, ז'אינגרה. מה הכוונה? תרגום? כפוי טובה. גיל של כפוי טובה. זה הגדרה. מדויקת. אני הרבה שנים לא הבנתי למה קוראים לזה הדבר הזה. אז מעניין שהם ידעו בדיוק לזהות את הבעיה. גיל ההתבגרות זה הגיל של כפיות טובה. למה זה? או, עכשיו למה הדבר הזה קורה? זה שאלה יפה. בגלל שהאדם מרגיש שכדי להיות עצמאי, שהחיים שלו צריכים להיות קיימים מצד עצמם, ולא רק כמו הילד הקטן שהחיים שלו תלויים כל הזמן באבא ואמא, אז הוא חייב כאילו לעבור שלב שאגיד, בעצם אני לא חייב לכם כלום. זאת אומרת, זה חלק מן המסלול, אבל המסלול הזה צריך שליטה עליו. לפעמים זה נתקע שם. כן, כי זה בדיוק. לפעמים זה נתקע שם, כי לפעמים אדם נשאר בלי גיל ההתבגרות, כן? עד לגיל... עד לגיל... שהנכדים גם מתבגרים. לא, גם של אנשים שמסתובבים ברחוב. בקיצור... אז אני לא צריך לדעת שזה קיים, לעבוד על זה. בדיוק. לטפח, כתוב פה לטפח. לגיל לבן הזה, בן 14, אני מכיר את המחשבות שלך, אני מבין, גם אני עברתי את זה, אבל תדע לך, יש דבר יותר חשוב מזה. כן. ותדע לך... שבסופו של דבר, מי שמכיר טובה, הוא אדם מציל מאוד. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר שיש לו רגש, והרגש הזה הוא נתן לו להופיע. כי תדע לך, הרגש לטוב הוא טבעי לאדם. בניגוד למה שחושבים. חושבים שהרגש הטבעי לאדם זה רגש לרע. לא נכון. יש לו רגש... אלא מה? השכבה העליונה זה לא הרגש הזה. השכבה העליונה, מה שמופיע בפגישה הראשונה שלך עם האדם, זה הצד היותר חיצוני שלו. זה טבעי, נכון? מה כשאתה פוגש אדם, מה אתה פוגש אצלו? השכבה היותר חיצונית או השכבה היותר פנימית? זה ברור, כשאתה פוגש אדם, אתה פוגש קודם כל את הבגדים שלו. מתחת לבגד הזה יש עוד בגד. מתחת לבגד הזה יש עוד בגד. מתחת לבגד הזה יש גוף. מתחת לגוף יש נפש, יש חושים. תראו כמה שכבות אתה צריך לעבור כדי להגיע לאדם עצמו. אבל בעומק האדם, בעומק הווייתו, שמה מה? וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה, טוב מאוד, זה נאמר על האדם. אז כשכתוב בתורה שהנעוריו, האדם הוא רע. כן, מנעוריו. וזהו. לא כתוב רע מבריאתו, רע מלידתו. כתוב מנעוריו. מנעוריו זה הכוונה כשהוא מתחיל לזוז. אז מה הדומיננטי? מה התורה אומרת? מה הדומיננטי?
בין רע וטוב. מה לא שמעתי? מה דומיננטי? אבל דומיננטי? כן. בסופו של דבר. בסופו של דבר, אם אדם הוא כמו שדה, הוא כמו שדה, בסדר? מה קורה עם השדה? תלוי מה נוטים בו ואיך משקיע. אם אתה חורש אותו, ואתה זורע בו, אז פתאום מתברך שבבטן האדמה יש המון כוח להצמיח חיטה. אבל אומרים שהאדם עת. נו, נו. אדם הוא גם לא בור ירחת, ולא עם הארץ חסיד. מה זה בור? לא בור ירחת. אדמה שלא עבדו אותה. אדמה שלא עבדו אותה. שדה בור. מה זה שדה בור? הקולט. אם אתה מעבד את האדמה, אז פתאום, וואו, כל שיבולת של חיטה, יש בה 30 גרעינים. שיבולת. אז עכשיו, מה ששאל שלום. יש פוטנציאל, לכן האדמה על שם אדם, פוטנציאל. אם אתה תיתן לשדה להישאר בור, כתוב, לא בור ירחת, ולא אדם חסיד, ולא עם הארץ חסיד. אם אתה מעבד את האדם, פתאום, מה הכוח הזה של הצמיחה? כוח הצמיחה, ממה הוא בא? אם אני לוקח עכשיו גרעין, ואני משאיר אותו, הוא ירקב, הוא יתייבש. לא נשאר כלום. עיקר הכוח של הצמיחה זה מתוך האדמה עצמה. אבל האדמה לא יכולה לגלות את הדבר הזה בלי שיעבדו אותה. צריך לחוש, וצריך לזרוע, וצריך להשקות, צריך לעשות הרבה פעולות. אז אותו דבר. תשאיר את האדם כמו שהוא. לא יהיה טוב. לא. לא. יכול להיות הרב קוק אומר שהוא יהפוך לחיה. למה לא? לחיה, בדיוק. למה לא? למה לא? יהפוך לחיה. יותר גרוע, חיה. יכול להיות שבאמת האדם בסופו של דבר הוא בעצמו יתחיל לעבד את עצמו. החינוך, חקלאות. החינוך זה חקלאות. עכשיו, מה קורה אם לא טיפלת בחקלאות הזאת? יכול להיות שאדם בגיל מסוים, הוא מתחיל כבר להבין. אני נשארתי בור, לא טיפלו בי, לא דאגו לי. לא, אז יכול להיות שאדם ידאג לעצמו. יכול להיות, זה קורה הרבה. אבל מה שלא יהיה, אדם הוא אדמה. כלל גדול, אדם הוא אדמה. אתה עובד, מה זאת? אז לכן אומר הרב, הרגש הזה, הוא נמצא, אבל הוא נמצא עמוק, הוא בשורש הווייתו של האדם. שורש. אני לא מבין, אני לא יודע אם אתם מבינים מה שאני אמרתי עכשיו. כל נברא בראשית הווייתו, בראשית היווצרותו, הוא היה במגע ישיר עם האלוקים. אתם מבינים משהו או לא? בראשית, כי אם הוא לא היה במגע ישיר עם האלוקי, הוא לא היה נמצא. רק הקדוש ברוך הוא יכול לתת חיים. ברוך חי העולמי. הקדוש ברוך הוא חי ומחיה. כשאתה מסתכל על האדם היום, בסדר?
אז אתה הלך לפקולטה לרפואה, ילמדו אותך כל מה שאדם נהיה, ואיך הוא היה עובר, והיה תהליך התפתחותו, ואיך לאט לאט הופיעו כל האיברים, וכו' וכו', עד שבסוף נהיה בעל צורה, נכון? אבל הרגע הראשון של היווצרות החיים זה אלוקי, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. אני, לכן אמרתי כל הנבראים, אני מסכים איתך, לא רק אדם, באדם זה מפליא כי אתה מגלה דבר אדיר, אבל זה נכון, אתה צודק, כוכב, צמח, בעל חי. עכשיו, היה שם מגע ישיר, וכמו שאדם הראשון לא היה לו אבא, מה זאת אומרת, כן היה לו אבא, לא היה לו אבא ביולוגי טבעי, אז אדם הראשון הוא ידע, הוא ידע, הוא ידע, הוא הכיר בזה. אחר כך הוא עבר גיל ההתבגרות, הלך לאכול מיצדה טוב ורע. זהו, הוא עבר גיל ההתבגרות. אמר לו, אל תאכל. אמר לו, רק רגע, אני רוצה לבדוק. הבנתם? אתה לא מבין אותי. כן, לא מבין אותי, מה? גיל, אבל בעומק ההוויה של כל נברא, זה נמצא הדבר הזה, אבל זה נמצא במקום מאוד עמוק. אז מה הרב אומר? זה נמצא במקום מאוד עמוק, לכן מה אתה צריך לעשות כל הזמן? לדחוף את זה שזה יצא, שזה יתגלה. לכן הוא אומר, אתה הנותן את המתנה, אל תמנע את זה ממקבל. יש הזדמנויות בחיים שמאפשרות לבן אדם להיות טוב. אתם יודעים את זה? יש הזדמנויות בחיים שנועדו לאפשר לאדם לגלות את הטוב שבו. או אתה תופס את ההזדמנות הזאת, אתה מנצל את ההזדמנות הזאת. אתם מבינים מה שאני... לכן כל אירוע ובטח כל תחנה בחיים צריך לעצור ולהגיד, מה הטוב שיכול לצאת מפה? אתם מבינים מה שאני מתכוון? זה רציני הדבר הזה, זה לא, זה פה הרב מלמד אותנו דבר מאוד רציני. אתה נותן מתנה, אז אתה אומר, יאללה, נותן מתנה והולך. נותן מתנה והולך. בסדר? לא, זה רציני. יש פה דבר שמאפשר במפגש הזה. חכם. קבלת בני שכינה. אתה לא מבין מה, בסך הכל מה, בן אדם בא, הגיע אליי הביתה, פתאום יותר מקבלת בני שכינה, כן, תלמד את זה מאברהם אבינו. מה הם מתכוונים? המהר"ל מסביר את זה. הוא אומר, אתה לא יודע מה שקורה. אם היית מבין מה שקורה, היית מתייחס לזה כמו אברהם אבינו. אבל מכיוון שאתה לא יודע מה קורה, אתה לא מתייחס לזה כמו אברהם אבינו. זאת אומרת, מה אני אומר, מה אנחנו לומדים מן הסיפור הזה? שבעצם הרב מלמד אותנו שכל הזמן יש לאדם אפשרויות והזדמנויות לחשוף את הטוב שבו. ואם אתה לא תחשוף את הטוב שבו, אז יכול להיות שאדם ימשיך לחיות עם השכבה החיצונית, הגלויה, שהיא אגואיסטית. אתם מבינים? זה יכול להישאר במדרגה מאוד אגואיסטית. זה טבעי. כן, נכון. אבל היסוד המוסרי שעתיד להיות נוטל חלק גדול, בהטבת המציאות, ראוי לטפחו וליתן לו מקום להתרחב. וכל רגש קטן
אומר, רגש קטן, סך הכל, להגיד תודה על זה שקיבלת מתנה. כל רגש קטן מצטרף אל התיקון הכללי, כשיוכר בכל כוחו, ופרשה התורה, בכוונה קדושת השבת. עכשיו, ביחס לאיזה עניין למדנו את העניין הזה? דווקא ביחס לשבת, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אמר לו, יש לי מתנה טובה, טובה בבית נזי, ושבת שמה, אני מבקש לבנה לישראל, לך ועודיים. אנחנו רואים שמעניין שהרגש הזה של הכרת טובה והכרת תודה, זה נעשה ביחס לשבת. הוא מסביר למה. ופרשה התורה בכוונת קדושת השבת, שהיא להשריש כוח ידיעת היחס של הכרת הטובה יותר עליונה. כן? האם באמת אנחנו מודעים לדבר הזה? האם כשאנחנו מתענגים בשבת, משומרים שבת, האם אנחנו מבינים שזה קשור להכרת טובה? אז זה מה שהתורה מגלה. כוח ידיעת היחס של הכרת הטובה יותר עליונה, שראוי באמת שתהיה נובעת מצד הטובות הרוחניות, שעמהן ראויים להיות החיים מוכרים בתורה רבה ונשגבה. כי אתה בעצם, בדרך כלל, כדי להגיע להכרת טובה, אתה צריך משהו שמנחיש את הטוב. אתה צריך משהו קונקרטי. אתה צריך חפץ. לחוש. לחוש. לראות את המתנה. לכן שמים לך בעטיפה יפה. כדי שתקבל את ההרגשה שאתה מקבל דבר חשוב. אדם יכול לקנות מתנה מאוד יפה. אם ישים את זה בנייר עיתון, הבן אדם יקבל את המתנה המאוד יפה בנייר עיתון, בשבילו יישבה ככה. אם אתה תקנה לו מתנה קטנה ותשים את זה בעטיפה מפוארת, אדם יגיד, וואו, מה הבאת לי? מה זה? נכון? זאת אומרת, מצד הרגשת החשיבות של המתנה. עכשיו, האם יש דווקא דבר כזה? מתנה רוחנית. מתנה רוחנית. שהאדם נותנים לו והוא מרגיש, וואו, איזו מתנה. בסדר? בואו ניתן לכם דוגמה ותבינו. אדם רוצה להבין מה תפקידו בחיים. איזה מקצוע לבחור. במה לעשות. מחפש. מחפש. עושה את זה, לא כל כך מצליח. עושה את זה, לא נותן כלום. עושה את זה, אין לו סיפור. עושה משהו אחר, זה מעייף אותו, גומר אותו. יום אחד, מישהו אומר לו, אני יודע בדיוק למה אתה מתאים. באמת? אתה יכול להגיד לי? אני אומר לך, אני יודע למה אתה מתאים. מה מתאים לך, איזה מקצוע ללמוד, ובאותו רגע שאתה תעשה את זה, תהיה לך הצלחה עצומה. תגיד לי. מה שאתה מבקש אני אתן לך? זה מתנה רוחנית. הוא לא עשה לו כלום. הוא סך הכל, אתה לא יצא. האם אנחנו מבינים שצריכה להיות הכרה טובה על מתנה רוחנית. זה הסוד של השבת. הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבינו, יש לי מתנה טובה בבית גנזי. אתה יודע מה זה בית גנזי? אתה יודע מה זה האוסצח של הקדוש ברוך הוא? זה העולם שכולו טוב. הוא אומר לי, יש לי משהו בעולם שלי
שהוא כולו טוב. לא עולם שיש בו חיסרון כזה, בעיה כזאת, צרה כזאת. עולם שכולו טוב, יש לי שם מתנה. לך תודיע לישראל שהם מקבלים ממני מתנה, לא אין דבר בעולם ששווה לה. מתנה רוחנית. זה מה שהרב מסביר, למה בעצם הוא מדבר על השבת. הוא פירשה התורה בכוונה לדושת השבת שהיא להשריש כוח יציאת היחס של הכרת הטובה יותר עליונה, שראוי באמת שתהיה נובעת מצד הטובות הרוחניות, שעמהן ראויים להיות החיים מוכרים לטובה רבה ונשגבה. אבל החיים בלעדי צד הקדושה שבהם יחשבו רק למסע. אם שיבור לו האדם תענוגים מדומים כדי להעביר השיממון שבחיים, אינם כי אם להצילו מרעת שחיתות החיים, אבל לא יוכלו להיחשב לטובה מוחלטת. כן. עוד עניין של אשר זה צריך הכנה. כן. הבן אדם הוא לא יכול להוציא לעצמו כל הזמן, הוא צריך להכין. נכון. כל מה שרוחנים, זה צריך הכנה. עכשיו, אני רואה הרבה אנשים שיש אומרים שבת. אבל אם אני שואל אותם, מה, למה אתם שואלים את זה? ככה, כאבה שלי, ואף אחד לא יודע, לא יגיד את זה. כי כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה מיוחדת, וצריך ללמוד, צריך ללמוד. אז מה אמר הקדוש ברוך הוא, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה? לך תודיע. לך תודיע. אתה צודק. כלומר, אני לא אתן לכם, אני לא אתן לישראל את השבת, ככה. מה זה שמשה רבנו הולך להודיע? מה אתה חושב? שהוא הגיע למחנה ישראל עם חב קול? הוא אומר, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לכם את השבת. זה לא נקרא להודיע. לשון ידיעה. להודיע זה להביא דעת. אתה צודק. אתה צודק. צריך להסביר את הערך הזה, הרוחני הזה. לכן, בכלל כל דבר צריך להודיע. גם אדם חי. אתה חושב שהאדם, הוא מרגיש כל רגע שהחיים שלו זה מתנה? לא. צריך להודיע. אתה צודק. צריך להודיע. צריך להסביר לאדם איזו מתנה. אתה צריך כל דבר ודבר. אז מי שמרקט עצים בשבת, בזמן, הוא דוגמה... תראה מדוגמה שמישהו שאומנם הוא שמע את ההסבר של משה רבנו, הוא מרד? למה הוא חייב מיטה? אם הוא חייב מיטה זה סימן שמשהו לא היה בסדר שמה. כן, אני שואל, מה בדיוק? כן, אתה צודק. אתה צודק. זאת אומרת, בסופו של דבר, התודעה הנכונה היא תודעה שכשהיא שלמה היא מביאה את האדם לעשות את המעשה הנכון. אני שואל אותך שאלה, שלום. האם לך קשה לשמור שבת? לא. לא. יפה מאוד. אתה מבין מה זה תודעה? מי שאין לו תודעה, אתה לא יודע כמה זה קשה בשבילו לשמור שבת. כל השבת הוא נלחם. כל השבת הוא שואל מתי זה נגמר. כל השבת אומר, וואי, מה, גם זה אסור? אתה רואה את זה מיד אצל האדם. מה, גם זה אסור? מה, לא עושה כלום פה? לא עושה כלום. מה זאת אומרת? אין לו תודה? אין לו תודה על המתנה. אז על כל דבר ודבר, מה שאתה, תאר לעצמך, שאתה באת ואתה הבאת למישהו מתנה מאוד יפה, זה מכשיר מאוד משוכלל.
מאוד משוכלל. מכשיר זה יכול להיות, אני יודע, מכשיר הקלטה, מאוד משוכלל, בסדר? אתה מביא את המתנה לבן אדם, והבן אדם אומר, תודה, זה מתנה. מה עושים עם זה? הוא אומר, תשמע, אתה יודע, עם המכשיר הזה, אתה יכול להקליט, אתה יכול לשמוע בכל מקום שבו אתה נמצא, אתה יכול לבחור ככה, מראש למי אתה רוצה להתקשר. הוא אומר, אופה, למה לא הפתע לי חפיסת שוקולדה? אתה רוצה חפיסת שוקולדה? זה יעלה לי 15 שקל, וזה תחזיר לי, כי זה יעלה לי 1,500 שקל. אתה מבין מה העניין? אם אדם יש לו תודעה, שום דבר לא קשה לו. ההפך, אני שמח במתנה. מה קרה שסיפור של העצים, שלמרות שמשה רבנו הסביר, וכולם הבינו, כולם רצו, אחד מרד. מה המסר כאן? ללמד את כולם שגם בפרטים הכי קטנים, המתנה הזאת אמורה להשפיע על החיים. אני רוצה להסביר לך משהו. משה רבנו אמר לבני ישראל, תראו כך, שישה ימים המן ירד, ביום שישי תקבלו מנה כפולה. בשבת אל תצאו ללקט את המן. אל תצאו. בשבת, שניים יצאו ללקט את המן. דתן ואבירם. מה הבעיה? הם לא הבינו מה זה לחם מן השמיים. אם היו מבינים, הם חשבו שכל הלחם זה מצד מאמץ האדם. כן, כן. זה לא שייך במן. וזה אתה... ידעו שזה לא רק. שמעת? לא שייך במן. את זה צריך להבין. שיש את הכללה. בזה אתה פחה, תאכל לחם. בסדר? אם יגידו היום לבן אדם, תשמע, תגיד לי, כמה שעות אתה עובד ביום? אני עובד לפחות 8 שעות, אם לא 10. אוקיי? מה המשכורת שלך? זה המשכורת שלך. אני משלם לך את המשכורת. יש לך עכשיו 8-10 שעות תנויות ביום. כמה אנשים יסכימו לדיל הזה? וידעו מה לעשות עם 8-10 שעות תמויות ביום. כמה אנשים מסכימים. והוא שואל אותי, תגיד, אז מה אני עושה כל היתר הזמן? מה עם הזמן הפנוי הזה? תשאל אדם שמבין מה זה מתנה רוחנית, תגיד, אני לא מה. מה, אתה מאפשר לי לבוא לשבת וללמוד? כן. אני לא יודע איך להודות לך מה. כל החיים שלי זה החלום שלי. עכשיו תדע לך, יש אותו דבר, אנשים למשל יוצאים לגמלאות, פנסיה, בגיל לא כזה מבוגר היום. תדע לך, זה לא כל כך מבוגר היום. אמנם בצרפת מוכנים לעשות מהפכה על זה, כי זה נראה שזה כבר, זהו, אני לא יכול, אחרי גיל 60 לא יודע כמה אני כבר ארוך. אבל, תארו לעצמך, תשמע חברים, זה כמעט החצי חיים שלך תחנות. אז מה אני עושה עכשיו? טוב, מה אני אעשה עכשיו עם הזמן? אז כל היום מציעים לאנשים איך לבזבז את הזמן שלהם. כל היום. אדם אין לו תודה למתנה רוחנית? הוא לא יודע מה, אתה עכשיו נותן לי להיות פנוי 8-10 שעות. מה אני עושה איזה? תעשה חסד. תתנדב. תעזור. תלמד. אתה היית רופא מומחה. אתה יודע מה? אתה צריך כסף? לא, אתה יודע, רופא מומחה, יש לו ברוך השם מספיק, נכון? אז איך תרפא אנשים? הבן אדם היום, כדי להגיע לרופא מומחה, הוא צריך 6 חודשים. לך. למה אתה קנית דעת שכולם זקוקים לה? הוא צריך לחכות 6 חודשים עכשיו לרופא מומחה?
שמעתי שיש ארגון שהתחיל לעשות את זה. ב-100 שקל אתה יכול להגיע לרופא מומחה שהיה לפעמים ראש מחלקה. עכשיו, אם הוא הולך לקופת חולים לבקש תור אצל רופא מומחה, אומרים לו, נתנו לך תור מוקדם, עוד 6 חודשים. למה? אתה לא מבין, כי אז, עכשיו, מה אתה עושה? מתנה רוחנית, אני יכול לתת, אני יכול להעניק, אני יכול לעזור. אני אלמד את האנשים האחרים, כל הניסיון שלי, כל החוכמה שקניתי, אין חכם כבעל הניסיון, אין תודעה. מה המסר? בתורה של סיפור של לקט עצים? זה מה שאני אומר. שאפילו בפרטים הכי קטנים האידיאל הגדול של החיים להקט עצים זה המלאכה הכי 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 פשוטה. אתה תגיד, אני לא עושה כלום בעצם, וזה שאני מלאכת עצים אני לא פועל שום דבר נגד המתנה הזאת שנקראת שבת. מה זה מפריע למישהו? במה אני תורח? אפילו בפרטים הכי קטנים של ההתנהלות שלך במשך השבת, מתגלה המתנה. איך שאתה הולך, איך שאתה מדבר. אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד. במה? בכל דבר. איך שאתה מדבר, איך שאתה הולך, איך שאתה מתלבש. איך שאתה אוכל, איך שאתה ישן, איך כל דבר, מתנה. נכון. עכשיו, מי שמחכה באמת את זה, הוא כבר חצי שעה לפני שבת, הוא מחכה את המתנה. עובר שבת, עושה את כל מה שצריך לעשות. ואחר לשבת, הוא לא מחכה מיד ערבית שמוצא לשבת. הוא ישור, לא בסדר, ומוציא את השבת, את המוצא לשבת, 20 חצי שעה ההרתה. זה לא אומרת, הוא הבין מה זה שבת, מה זה המתנה. מישהו שמחכה, שבת, כדי לאשר משהו, השבת אצלו זה... חכם אליהו, לך תודיעם, לך להודיע.